שלום לכולם, שלום לפרופסור אמריטי היקרים שלנו, שלום לאנשי האוניברסיטה, שלום למשפחות היקרות. אנחנו מציינים כבכל שנה טקס לפרידה מפרופסור אמריטי, שתרמו לאוניברסיטה שנים רבות, ועתה יוצאים לגמלאות. בפרשת השבוע מסופר על המטלות של משה ואהרון, על הציווי ללכת לפרעו, לבני ישראל, ומיד אחר כך התורה מספרת על הכרונולוגיה המשפחתית של משה ואהרון, ורש"י מסביר שם שכשמדברים על משה ואהרון צריך לספר גם עליהם ולא רק על השליחות שלהם. אז תרשו לי לציין בראש ובראשונה את הפרופסור אמריטי בשמם, כי הם המוקד שלנו היום. פרופסור דורון אורבך מהמחלקה לכימיה, בזכות פרישתו לגמלאות אני הופך לחבר הסגל הוותיק ביותר במחלקה לכימיה, אז תודה דורון. פרופסור משה אופלי מהמחלקה לתולדות ישראל ויהדות זמננו, פרופסור מאיר בר אילן, המחלקה לתולדות ישראל ויהדות זמננו והמחלקה לתלמוד ותורה שבעל פה, פרופסור שירה ברוכסון ארביב מהמחלקה למדעי המידע, דקנית הפקולטה למדעי הרוח לשעבר, פרופסור יואל גוטמן, המחלקה לכלכלה, פרופסור אפי זהבי, הפקולטה להנדסה, הדקן לשעבר, פרופסור אורי ניר מהפקולטה למדעי החיים, דקן הפקולטה ודקן הסטודנטים, פרופסור נתן נתניהו, המחלקה למדעי המחשב, פרופסור ג'פרי פרל, המחלקה לבלשנות וספרות אנגלית, פרופסור מנחם קליין, המחלקה למדעי המדינה, פרופסור מייקל קרמר, המחלקה לבלשנות וספרות אנגלית, ואחרון חביב, פרופסור יהושע שוורץ, המחלקה ללימודי ארץ ישראל וארכיאולוגיה. הגעתם לשלב הזה של יציאה לגמלאות אחרי תקופה ארוכה באוניברסיטת בר אילן, תקופה ארוכה שבה תרמתם, פרסמתם, הפצתם ידע, לימדתם. כולנו מכירים את הביטוי publish or perish, אבל הביטוי הזה הוא ביטוי בעייתי, הוא ביטוי שאומר שאם אנחנו לא מפרסמים את המדע שלנו, אנחנו נענשים. זהו שוט, זה לא גזר. ליהדות יש גישה לגמרי אחרת. המשנה במסכת אבות אומרת, הלומד על מנת ללמד, מספיקים בידו ללמוד וללמד. והלומד על מנת לעשות, מספיקים בידו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. לאור זה אנחנו גם מברכים כל בוקר בברכות קריאת שמע, ותן בליבנו בינה להבין ולהשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. למדתם, העמקתם במדע, ייצרתם ידע חדש, כל אחד בתחום המחקר שלו. אך לא הסתפקתם בכך. גם לימדתם, אם בקורסים אקדמיים ואם בהנחיית תלמידי מחקר. למחקריכם יש גם השלכות, אם כתוצאה ישירה מהידע, שאפשר לנצל אותו לטובת האנושות, ואם בהכשרה דור חדש של נושאי ידע, חוקרים, בוגרים ברמות שונות שפועלים בחברה, בתעשייה, במשק, בהוראה, כולם תורמים לעשייה בחברה הישראלית. וכך זוכים אתם לכל ארבעת הדברים, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, מתוך רצון ולא מתוך איום של שוטים. יציאה לגמלאות אינה סוף פסוק, לרוב אינה סוף כלל. האמריטים שלנו ממשיכים במחקריהם, וממשיכים לתרום למאגר הידע האנושי, למחלקתם ולאוניברסיטה. בכל מקרה, זו הזדמנות להתחלות חדשות גם, לעשות דברים שעד עתה לא עשיתם, שלא היה לכם מספיק זמן להקדיש להם, להתפתח לכיוונים חדשים. ואני מאחל לכם שתנצלו את ההזדמנות הזאת, ובאמת תפרצו לאופקים חדשים, למקומות חדשים, שיהיה לכם זמן למשפחה. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מוזרה, תקופת הקורונה, וכשיוצאים לגמלאות, אולי אנחנו נתקלים בבעיה של מה עושים עכשיו, אבל גם התקופה הזאת תעבור. אנחנו עכשיו בפתח של חיסונים, ואתם הוותיקים הראשונים שזכאים לחיסונים. אז אני מאחל לכם שאכן תמצאו קר נרחב לעשייה מחוץ לאקדמיה, אבל שגם תמשיכו את העבודה האקדמית שלכם, והעיקר בבריאות, באושר עם כל המשפחה. אז המשך חיים מאושרים עד 120. בהצלחה לכם ולכולנו. אני נרגשת לברך אתכם, הפורשים היקרים, שמסיימים את תפקידם הרשמי אחרי שנים רבות ופוריות באוניברסיטה שלנו. אני מאחלת לכם שתמשיכו להיות איתנו בפעילות ענפה של עבודה ויצירה כבעבר. הסתכלתי על רשימת הפורשים, וביניהם כאלה שאיני יכולה שלא להזכיר במיוחד. הראשון, אורי ניר, שבזכותו אני עומדת כאן, הוא שהביא אותי בשעתו ממכון ויצמן לבר אילן. הוא גם העביר לי בשעתו את שרביט הדיקנות של מדעי החיים, חבר יקר. ואפי זהבי,
ושפרה ברוכסון, שיחד ישבנו שנים בפורום דיקנים. נתן נתניהו, חבר אישי שהבנות שלנו למדו ביחד. דורון אורבך, שאני רואה אותו יום יום כסגנית נשיא למחקר. ויהושע שוורץ, הראשון שראיתי שהגעתי לסנאט. ואתם כולכם, חברי סגל יקרים, בריאות ונחת והמשך עבודה פוריה, שהיא סגולה לבריאות ונחת. שלום לכולם. במעמד מרגש עבורכם, עבור המשפחות היקרות, עבור כל קהילת בר אילן, גם עבורנו, עבורי באופן אישי, והפעם ברמה יותר גבוהה ממה שהתרגלתי בשנים האחרונות, שכן לא כל יום יוצא לאדם להיפרד ממנחה הדוקטורט שלו, ממש המנחה האישי שלי, ואני מדבר כמובן על פרופסור דורון אורבך, שליווה אותי בראשית המסע האקדמי שלי. כבר אז הערכתי אותו מאוד, את החשיבה המקורית שלו, את התעוזה, את הצניעות שייחדה אותו. והיום אנחנו עוברים עוד שלב במסלול שלך, דורון. אני זוכר רב אחד שהיינו בכנס בבוסטון, כנס שעסק בסוללות ליתיום, אני אז דוקטורנט צעיר. הנושא היה כמובן הרבה פחות חשוב מהמרצה. העולם פשוט עלה על גדותיו בקהל מרותק. בזמן ההרצאה הסתכלתי על המרצה שנגזר גורלו להיות הבא בתור בליינאפ, וחשבתי לעצמי איך מרגיש הדובר הבא שיעלה לדבר אחרי דורון. ומאז כל הזמן מלווה אותי האירוע הזה, ועוד הייתי בהרבה הרצאות והרבה מפגשים, והיום אני בטוח שזה רק נקודה טכנית, ועוד נראה אותך, דורון, בהרבה הרצאות. התחושה הזאת היא של מפגש עם אדם שמעורר בך סקרנות ומצית בך השראה, היא משהו שכולכם זוכרים מהאנשים שליוו אתכם לאורך כל הדרך. זו התחושה שגם אתם הענקתם להרבה מאוד חוקרות וחוקרים שזכו לצעוד אחריכם, ללמוד מכם, לגדול בזכותכם. האנשים האלו הם דור ההמשך של בר אילן, הם התקווה שלנו לעתיד, ואתם האבות והאימהות של התקווה הזאת, שלא מעט אנשים. אנחנו יודעים מקצת שבחו של אדם הורים בפניו, וכולו שלא בפניו. ועכשיו שאני עומד מול המצלמה, שלא בפניכם, אני יכול לחרוג קצת מהמנהג הזה, לפחות לנצל את העובדה שטכנית אנחנו לא ממש לפניכם. זו ההזדמנות שלנו לזכור את מסעות העשייה והיצירה שלכם, ולומר את כל שבחכם בפניכם כפי שיקרה במהלך הערב הזה. אותה עשייה שעשיתם לטובת המדע, לטובת האוניברסיטה, לטובת החברה, מדינת ישראל והאנושות כולה. רוחות ההתחדשות הם המנוע של בר אילן, והרוחות האלו עזות וחזקות הרבה יותר בזכותכם. בזכות התשוקה שגיליתם, בזכות אהבת המקצוע ואהבת האדם שמייחדות אתכם. זכיתם לפעול בעולם הישן, אתם זוכרים? העולם שלפני טלטלת הקורונה, ואת החודשים האחרונים של השירות הטכני שלכם בתוך האוניברסיטה, עשיתם בצילה. אנחנו עדיין לא יודעים מה ילד יום, ואיך נצא כחברה מהשפעות המגפה, אבל ברור לנו כבר היום שהנזק היה יכול להיות הרבה יותר חמור, ללא העשייה של חוקרות וחוקרים מסורים כמוכם, ודאי בשיא הוותק ובשיא היכולת כמוכם, שניצלו את התקופה הקשה הזאת כדי להגיע לפריצות דרך חדשות, כל אחד בתחומו, פריצות דרך שהשפעתם תלווה אותנו עוד הרבה אחרי שתשכח המגפה. כן, עוד נחזור לעולם ללא קורונה, וגם ביום שאחרי יעמדו לפנינו הרבה מאוד בעיות ישנות וחדשות. הבעיות האלה זקוקות לאנשים שהמשיכו לחקור, להפוך אבן על אבן, ולא לעצור עד שיגיעו לתשובה. הן זקוקות לאנשים כמוכם. אני מאמין שאתם תמצאו דרך להמשיך לחקור, לחדש, להשפיע גם במעמדכם הנוכחי. ספר במדבר עסקו בנושא הפרישה של הלוויים. מבין 50 שנה ישוב מצווה עבודה ולא יעבוד עוד. נאמר שם רש"י קבע כי הפרישה מתפקיד לא נקבעת לפי גיל, אלא תלויה ביכולת הלוי לבצע את תפקידו כראוי ולהשאיר בקול מבוסם.
רש"י הוסיף שכשהלוי אינו יכול לבצע את תפקידו כמשורר, הוא יעבור לתפקידים אחרים, ככתוב, ישוב מצווה עבודה ושירת את אחיו, מהו שירות? שייתן להם עצה. אז האמת היא שאנחנו לא בוחנים את השירה שלכם הבוקר, למרות שזה יכול להיות מעניין, טוויסט מעניין, ואנחנו בהחלט מאמינים שעוד נזכה ליהנות רבות מהקשר איתכם, מהעשייה, מן הניסיון, אבל בעיקר מהעצה הטובה. אני מבקש להודות שוב לכולכם, ולהודות כמובן לבני המשפחות שלכם, מאחורי כל מפעל חיים שיצרתם, עומדת משפחה נרגשת ומגויסת, משפחה שיש לה מניות יסוד בהישגים המרשימים שהגעתם אליהם, ושהבאתם אותנו את אוניברסיטת בר אילן אליהם. אנחנו נרגשים לראות את כולכם חלק בלתי נפרד מהקהילה של אוניברסיטת בר אילן, בעבר, אבל גם חשוב מאוד בעתיד. כנשיא האוניברסיטה, אני מצדיע לכם על מסעות השירות שלכם ומבטיח לכם שנמשיך לצעוד בנתיבים שסללתם, נתיבים של מצוינות, של התחדשות ושל הטלת ספק. חברים, אין שמחה כהתרת הספקות. שמעתי את זה הרבה ממנחי הדוקטורט שלי, פרופ' אורבך, ואנחנו מאחלים לכם הרבה מאוד סיבות לשמוח. וגם לא מעט ספקות שישאירו אתכם נמרצים, דרוכים וצמאים להתרה. תודה רבה לכולכם, ואני בטוח, אני ממש יודע, שזה רגע הגדרתי, אבל אנחנו נראה אתכם פה עוד תורמים רבות, עושים רבות, שותפים רבות, גאים בהתפתחות ובהתקדמות של אוניברסיטת בר אילן, שאתם חלק כל כך חשוב ממנו. תודה רבה ולהתראות.